חצי שנה לאחר ההפגנות של קיץ 2011, במכללת לוינסקי, התכנסו אנשי החינוך על מנת לדון בגורלו של החינוך הציבורי. באולם הספורט התקבצו סטודנטים ומורים מסביב לשולחנות העגולים, בניסיון לדון על עתיד טוב יותר. בוא נעשה היכרות שכל אחד מספר למה הוא בעצם מצפה במפגש הזה. למה הוא התיישב פה מסביב לשולחן הזה? עשינו היכרות הדדית ועלו מיד הנושאים הבוערים. אתה יודע, תוך שנייה, מה הנושאים הבוערים של החינוך בישראל? הדבר הראשון שעלה זה חינוך פרטי, חינוך אליטיסטי מול חינוך ציבורי אמיתי. אחר כך עלה העניין של אלימות תלמידים ואלימות מורים. מה אתה חושב, בתור מילית התפקידים, מה אתה חושב שצריך להשתנות בנושא הכשרת המורים לדור הזה? מה לעשות בהכשרת מורים ומה בחינוך הציבורי? כן. זה הנושא. לגבי הכשרת המורים, מאוד חשוב שמורה יהיה עם שליחות. הוא הולך למשימה לא פשוטה. היו תקופות שהמורה או המורה זה היה אלוהים. הכל בא ממנו, לא מויקיפדיה. היום מה שאתה צריך, אתה נכנס לגוגל ויש לך את התשובה. אז מה זה אומר? אז מה, אני צריך לקרוא ספרים? אבל ללא ספק תפקיד המחנך לא להיות נגד הטכנולוגיה. איך אתם הייתם רוצים לראות את דמות הבוגר או הבוגרת? מי לדעתכם הוא המורה הטוב שיצא מכאן? בעיניי בוגר ממכללה להיות מורה צריך להיות עם נכונות, קודם כל נכונות לעזור לתלמידים. הוא צריך להיות עם ידע קודם כל בנושא שהוא הולך ללמד, זה א', ב', הוא חייב להסתגל, אוקיי, להסתגל לכל מה שקורה בכיתה שלו, הוא חייב להתבונן על הילדים, הוא חייב להיות נכון לעזור להם, להסתכל על כל הממדים, גם הרגשיים, גם הנפשיים, גם הממד של הלמידה עצמה. אז כאילו לבוא מהקטע של השינוי של לבוא ולהראות להם, כאילו לגרום להם להבין שהבית ספר זה לא רק מסגרת שאתה בא, פותח את המחברת, כותב מה שהמורה אומרת, שיעורים וביי, והולך הביתה. שזה מעבר לזה, כאילו שזה לא רק מסגרת לימודית שאתה צריך לבוא ולעשות מבחנים, מבחנים וללכת הביתה. אני חושבת שצריך להגביר את המודעות בציבור, גם לגילויי ההפרטה, מה שנקרא הפרטה, ולתוצאות החברתיות והחינוכיות שלהם. אני חושבת שצריך לתבוע מן המדינה לחזור ולקבל על עצמה את מלוא האחריות לחינוך מבחינת מימון. אחריות מרכזית של המדינה צריכה וחייבת להיות להבטיח מימון הולם לבתי הספר ולהבטיח את אי התלות שלהם במקורות לא ציבוריים. יש לי ותק רב בכל מיני מאבקים נכשלים. אני מאוד מקווה שהמאבקים העכשוויים יישאו פרי ויביאו לאיזשהן תוצאות. אני רואה בזה איזשהו המשך ישיר למחאה החברתית. לא עוד צעדות, אלא עכשיו מנהלים איזשהו דיאלוג כדי להבין בדיוק מה רוצים. האמירות הכלליות של העם רוצה צדק חברתי הם מאחורינו, ועכשיו צריך לדעת מה העם רוצה בדיוק. זה היה קיץ, אלפי אנשים ברחוב, מאות אנשים יפים, פעילים ויוזמים, מפגשים ברחוב אחד בתל אביב ומביאים את עצמם החוצה. כאילו אומרים, השטח הזה, הרחוב הזה, העיר הזאת, הם שלנו, הם אנחנו. למרות מה שנראה היה בתקשורת, למחאה הזו לא היו מנהיגים, לא היו ראשים, לא היו תוכניות מגירה סודיות ולא סיכומים מתחת לשולחן. היו אנשים רגילים שהתנתקו לרגע מלהיות שקועים בעצמם בלבד מהשגרה הרגילה הזו שאנחנו כל כך רגילים אליה, ימין ושמאל, חילוני, דתי, יהודי, ערבי, ורק לרגע אנשים חלמו. לא על עולם בלי שוני, אלא עולם שמכיל את השוני. אנחנו מנסים בעצם ליצור סטודנטים שיהיו יותר מעורבים, שיותר יקשיבו להם, שיותר יגידו מה הם רוצים ויפעלו למען מה שהם רוצים. ואני חושב שזה יעשה רק טוב גם למכללה וגם לחינוך בכלל. התלמידים שלומדים זה הכוח של החברה שלנו, זה מי שהיא
יקיים אותנו, זה מי שיבנה אותנו וזה שימשיך אותנו. המקום הכי חשוב זה היסודי, ועל כן, מפני שהוא הכי חשוב, אלה שאחראים לממן ולטפל בדברים האלה לא מבינים כלל, בני שיש להם תפיסה היררכית שהכי חשוב זה האוניברסיטה, ואחר כך בא התיכון, ואחר כך בא היסודי. עכשיו, בינתיים הגן עוד לא נגעו, הגן המקום היחידי בארץ שעוד לומדים. על ממשלת ישראל יש חובה להעניק חינוך איכותי, שוויוני, מדן ועד אילת, לכל ילדי ישראל, ללא הבדל דת, מין, גזע, לאום וכדומה. חינוך, עבודה מתגמלת, כספית ונפשית, זאת צריכה להיות השאיפה. מי שלא חש ככה ולא מקבל ככה, כנראה לא יהיה שם. ולכן הצירה הראשונית צריכה להיות במישור הכלכלי, כדי להביא לשם אנשים טובים שרוצים להיות שם ולהישאר שם. וצריך לחדול משימוש בכספי ההורים כדי להגיע לחינוך סביר. אני והצוות שלי מציינים את היום הקשיש כבר 3 שנים, שנה השלישית, אנחנו חוגגים ביחד עם המטופלים ועם הצוות את היום הקשיש. מושיטים ידיים קדימה ומנסים לגעת, הני תנסי להגיע עד אליי, עוד עוד. יום הקשיש זה פעם הראשונה שאני משתתפת, כי לא היה לי הזדמנות לדבר כזה. משמעות ליום הקשיש זה לתת כבוד ואהבה לאנשים בגיל המבוגר. הפעם אנחנו היינו שותפות לכל הארגון של היום הזה. זאת הייתה חוויה שונה בין להשתתף לבין להיות חלק מהמארגנות שלו. רצינו שזה יהיה קצת חווייתי מעבר למה שהם עושים כאן ביום יום. שזה יהיה קצת שונה בחוץ, פעילות שהיא מחוץ לגבולות הבית חולים כביכול, מחוץ למבנה הזה של המחלקה. אצל מי מברכים על סלק? סלק, מברכים אצלם על סלק, אצלכם לא? זה היה יום נחמד, וכל הקשישים היו שמחים מאוד להגיע לאן שהלכנו. אני שמחה שיכולתי להשתתף, להראות לאנשים אחרים בגיל שלי שאפשר להיות קצת אקטיבי, לעשות התעמלות, לשחרר קצת שרירים בבוקר, ולא רק לשבת על הכיסא ומצפה לכיסא. יא, בוא, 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 בוא. עכשיו מרימים מעל הראש וכאילו לובשים חולצה, מכניסים אותו על הראש. רצינו גם שהמשפחה תיקח חלק פעיל, זה היה חשוב שיהיה את הקטע של המלווה לשתף את המשפחה, חילקנו את ההזמנות מראש שהם כן יבואו לזה, וראינו שהייתה היענות לזה סך הכל הפעילות. הבאתי את הילדים, כי אני חושבת שזה זה חינוך לערכים, זה חינוך לכבוד למבוגר ממך, והן יכולות רק ללמוד בזה. למה עלול לגרום חסר במגנזיום בגוף? מההרצאה שאמרנו. מישהו מכאן יודע? אני מאוד נהניתי. גם המלווים שלקפו אותנו וגם הפעילות שעשו. היה טוב. תראי להם את הדבש. תראי להם את הדבש. תראי לה את הדבורה. אני במצב כזה, הודות למחלקה, שיש צוות נהדר שמשתתף ועוזר ועונה לכל הצרכים של יום-יום. הודות לשיקום כאן, אני קיבלתי את הכל. בגלל זה אני רוצה לחיות ולהמשיך. לכל אחד יש סבות וסבתות, אמהות ואבאות בבית. ולא תמיד יש לנו דקה לעצור ולהגיד להם עד כמה אנחנו אוהבים אותם. מי אוהב תפוח אדמה? גם אני. מי אוהב צ'יפס? אני. עם קטשופ. עם קטשופ. אני מרוצה שהם מחייכים, שהם רואים אותנו כבני אדם, שאנחנו רואים אותם כבני אדם, ורואים אחרי הפיג'מות את האישיות שקיימת.
אני מקווה שהם כולם נהנו ויזכרו את זה, וגם אנחנו מאוד נהננו. בסך הכל אני חושבת שיש לזה ערך מוסף, אני חושבת שזה תרם רבות, אני חושבת שזה לצאת קצת מהשגרה, זה גם לא פחות חשוב. זה כיף שלא משקיעים רק בצעירים. אני לא מרגישה את עצמי קשישה, ויש לי רצון חזק מאוד להמשיך הלאה, איך שהייתי. זה הדרך שלנו להביע את האהבה שלנו. מה אתם? אנחנו? כל הכבוד. משקלים אחרונים. אושר ירד 2 קילו. כן. אושר עכשיו כפיים לאושר. 90 קילו, כל הכבוד, אושר. זה היה קשה, אבל ברוך לא נמצא איתנו, 82, הוא ירד. ניקול, את צריכה לרדת, את נשארת באותו המשקל, אבל ניתן העידוד גם. כל הכבוד. כל הכבוד, אבל עדיין נשאר. זה גם מצוין. ואני רוצה, ככה במחואת כפיים סוערות, את המצטיינת שלנו, אסתר. שמתחילת הפרויקט הורידה 6 קילו. אז כפיים לאסתר ואושר. כפיים, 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 כפיים. יאללה, בריצה עכשיו, אני רוצה שתעשו את זה ככה כמו שצריך. יאללה, קדימה. קוראים לי קרן אופיר, אני בתפקיד של רכזת קידום תוכניות. אסתר, ריצה קלור, ריצה קידום. בואי, קדימה. אני מדבר על העצמה של אנשים עם פיגור שכלי. זאת אומרת, לקדם אותו מבחינת רווחת חיים. גילשתי בראש משהו כמו כמה חודשים טובים את כל הרעיון הזה. זה התחיל מזה שעליתי, יש לנו פה מרפאה, צוות ככה של כמה, של רופאה ושלוש אחיות, וביקשתי מהן רשימה של ילדים שסובלים ממשקל עודף. אז בחרנו ככה ביחד 8 חבר'ה שסובלים ממשקל עודף. ולצורך העניין גייסתי מדריכה, את שמש. מה שקרה, שחשבנו על 3 פעמים בשבוע לעשות את האימונים, גייסתי דיאטנית לטובת העניין הזה, ואת ההורים כמובן, שזה בעצם החזקה שוטפת והכל, ויצאנו לדרך. המעון שלנו בעצם קיים בערך 17 שנים, שייך למשרד הרווחה. המעון שלנו מעון לילדים עם פיגור שכלי ובעיות התנהגות. יש לנו פה ילדים מגיל 6 עד גיל 21, כולם לומדים בבתי ספר לחינוך מיוחד. כל הקטע של המשקל דובר הרבה באגף, כשאני אומרת על אגף, אגף לשירות המפגר, במשרד הרווחה, הם דיברו על אורח חיים בריא, מה גם שהם, אני לא טועה, במשרד החינוך מדברים על זה גם, מבחינת תזונה, כי יש להם נטייה באמת לאכול, ההורים מפצים אותם המון באוכל, ואז אמרתי שאני רוצה באמת לעשות מזה משהו מעבר, כי רק תזונה לאוכל זה לא מספיק. קרן הביאה את הרעיון של הקמת קבוצה דיאטה, בהמשך ככה קראנו לזה, היא קראה לזה קבוצת הנבחרת של המעון, שהמטרה באמת היא התהליך שהילדים יעברו, שבסופו של דבר תהיה להם מודעות גוף יותר גדולה, יאכלו אוכל בריא יותר, ירגישו יותר טוב, ובשאיפה שיורידו גם קצת במשקל, ששוב, זה לא המטרה המרכזית, אלא רק משהו שהוא נלווה. והיום יש לנו קבוצה פעילה שנותנת דוגמה לכולם, כולם מתאמנים ומסתכלים עליהם ורוצים גם להשתתף. יורדים טיפה, יורדים למטה, 2, 1, 2. אז החבר'ה האלה מתאמנים 3 פעמים בשבוע, בין אם הם מתאמנים פה באולם שלנו, כפיפות בטן, שכיבות צמיחה, כאילו זה מדהים לראות את זה, או שמתאמנים כאן בחוץ, זאת אומרת מחוץ למון, בסיבובים, ריצות וכאלה. וכל יום ראשון בשעה 4 פקל הם עולים לאחות, להישקל, ויש שם התרגשות עצומה, כי הם ככה, סוג של מיני תחרות כזו. אני ירדתי 2 קילו, אני ירדתי 3 קילו, שזה מדהים, שזה אפקט כזה שנותן להם סוג של סולידריות כזו, שהם עוזרים אחד לשעה. אסתר. בואי, אסתר, בואי תראי. מה כתוב כאן? 17. נכון. זה ב-11.9. אתמול נשקלתם, וכמה זה עכשיו? 112. מתרגשת. יפה לך.
בתחילת הפרויקט זימנתי לכאן את הדיאטנית, עשינו שיחה משולבת עם ההורים, להסביר להם, היא נכנסה ליחידות והסבירה מבחינת כמויות. עד עכשיו שתביני, כאילו היה פיקוח, אבל בוא נגיד שהפיקוח לא היה מספיק, זאת אומרת, הם היו אוכלים בלי הכרה. עשית אימון כל כך יפה, אז בואי נקפיד גם על הארוך, בסדר? היה על מאמין זה. טוב? גם אברהם אפשר טיפה, אברהם. יותר מדי. בואו נקפיד קצת, טוב? התהליך לא היה פשוט בכלל, זאת אומרת, יש ימים שהם ממש מרוצים מזה וממש נלהבים, ויש ימים שאומרים לי, וואלה קרן, תעזבי אותנו, אני לא מתאים. ותהליך החיזור, מה שאנחנו קוראים ה-reaching out, הוא מאוד קשה, אבל זה בסך משתלם. אתה מאמין שאתה יכול בעזרת הנבחרת? כן. אני יכול, אבל אני תמיד עושה זיגזגים. קרן, תמיד אני אומר, לא בא לי, קשה לי, לא מרגיש טוב. מה גורם לך עוד לרצות להיות בריא? כאילו, להרגיש טוב? שתהיה לי חברה, סוף סוף. אם אחד מהחניכים מדבר על מודעות לגוף, אני רוצה להיות דוגמן, או אני רוצה לראות טוב יותר, או נגיד, לקחנו אותם בקיץ לבריכה, ואחד החניכים ממש התבייש להוריד את החולצה, והוא אומר לי, אני עושה את זה בגאווה, זה הישג מבורך. טוב, אז הגיע היום הגדול, אנחנו היום הולכים לשחק נגד אליצור רמלה, כמו שהבטחתי לכם. הם מכבדים אותנו, הם מזמינים אותנו למשחק שהוא מחווה. מה שחשוב לי זה כללים מאוד מאוד ברורים, שאמרתי ואני אחזור עליהם, אני לא מרשה בשום פנים ואופן, עבירות, אין אלימות, בסדר? גם אם אתה נורא רוצה לחטוף או גם אתה, הכל בעדינות. אנחנו הולכים לכבד אותם, הן מתרגשות לא פחות, אני חייבת להגיד לכם. קדימה, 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 על החולצות שלכם, בסדר? אז זה שם, כמה אתה? איפה יושבים לשאלה? תניח את זה בפרסוק. טוב, חברים, כמו שעשיתי הנחיה לחברי הנבחרת, מאוד חשוב שנשמור על כללים. ליצור רמלה זה אלופת הארץ, אלופת אירופה, whatever. וזה כבוד גדול גדול להתארח. ואנחנו באיחור, אז כפיים לכולם. לנבחרת שלנו, בהצלחה. המשחק היה מרגש בטירוף. אני זוכרת שברגע שהם נכנסו, שהם עלו ככה זה, וכולם עודדו אותם מהקהל, זה הרגיש כאילו אותנטי, זה הרגיש אמיתי, כאילו לרגע נגענו בפנטזיה שכיש. וואלה, הם שחקנים, הם עבדו, הם נלחמו על זה, הם התאמנו המון. עכשיו מה שקורה, אנחנו נכנסים למשחק נגד ליצור רמלה. אוי. מי שיתחיל בחמישייה הפותחת, מי? זו אסתר. קדימה. אברהם. אני בשמש נדבר, אחר כך נעשה חילופים. מוכנים? כן. כן? הלאה, צא לדרך. היה כיף. הניצחון היה טוב, אבל הבנות נכנעו לנו. נתנו לנו לנצח, תפיש. כן, נתנו לנו חפיף, לנצח. אחרי אתם היו קוראים אותנו. זה חוויה, חוויה שזה לא יקרה. זה חוויה שפעם ביובל זה קורה. המשחק נגמר, ורציתי לעשות לכם סיכום, כמו שתמיד אנחנו עושים סיכום, להגיד לכל אחד ואחת מכן שאני ממש ממש גאה בכם. גאה אברהם, איך היה לך? היה לי כיף. חוץ מכיף, מה הרגשת? שפתאום כולם הגיעו. רגשת. תראי, בעיניי חשוב ביותר זה עקביות וזה מחויבות לדבר. כי לפעמים, בכל תחום בחיים, אנחנו נותנים ככה להרים ידיים שמשהו לא מסתדר, אבל להוכיח להם שזה אפשרי, עם עבודה קשה. זו דרך, זו לחלוטין דרך. עכשיו, מה שחשוב לי להגיד, עם כל ההתרגשות והכל, מה שבעיניי חשוב יותר זה להתמיד. דיברנו על עקביות, נכון דודו? לא זיגזג. אם אנחנו עקביים, אנחנו הולכים מטרה. זאת אומרת, שלוש פעמים בשבוע אנחנו מתאמנים. אנחנו שומרים על משקל. כן? משקל תקין, אנחנו רוצים להוריד, ובעיקר על תזונה נכונה. אני מאוד מאמין. אני מאמין בתהליך. אני מאמין בעצם זה שאני יודע שהילדים נפגשים שלוש פעמים בשבוע, לובשים את הבגדים, נועלים נעלי ספורט, מגיעים בהתלהבות. זה מה שחשוב בעיניי. זה החלק הנורמלי בתהליך הזה. שמרגישים שהם שייכים למשהו ששווה להסתכל עליו, שווה לרצות אותו. הם פתאום מאמינים שאני יכול, אני מסוגל, מה שבעבר לא כל כך.
זאת אומרת, אם אני מצליח בתחום כזה שהוא כל כך קשה, ואתן יודעות, לנו עצמנו קשה לעשות דיאטה, זו מלחמה יומיומית. ואם הם יכולים לעשות, הם יכולים לעשות כמעט הכל. אנחנו... ניב! ניב! ניב!